חברים, טבטה, אוקיי? 20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה, 8 סיבובים. כל פעם ב10 שניות אני אומר לכם מה התרגיל הבא ומה הווריאציה הקלה יותר במידה ואתם רוצים להקל. ברגע שהמוזיקה תפעל אנחנו נצא לדרך, אני מקווה שאתם עם בקבוק מים ועם מגבת לידכם, אם לא זה הזמן להביא את זה. לא לבצע את הסרטון הזה ללא אישור מגורם רפואי מוסמך. אנחנו מתחילים עם ברכיים לחזה. מי שלא עושה ברכיים לחזה, עושה רגל רגל. Are you ready? בוא נצא לדרך. ברכיים לחזה. יופי. אז כתפיים לאחור, גב ישר, רגליים קופצות, בטן מקובצת. יופי, ראונד 1. להמשיך תקתק, להישאר עם סנטר מורם, לשמור על הקצב הזה. מצוין. יאללה. מתחילים לעלות דופק מהר מאוד. ולעצור. תרגיל שני שלנו, סקווטים, או ג'אמפ סקווטים, הווריאציה הקשה יותר. להיזהר בנחיתות. ידיים מונפות למטה, לעלות על קצות האצבעות, להתנתק לשנייה מהרצפה. יופי. יופי, פנים קדימה, נסתכל, עזבו את הטלפון. מצוין, אין עצירות. ולעמוד. עצרנו. פיסוק גדול, לשלב אצבעות, להכנות ברך, התרגיל הזה הוא לכולם. נעשה צעד ראשון, אחרי זה נחליף. שימו לב אליי. צאו לדרך. ברכיות. רגל דורכת רחוק, עולה מחנה בין האצבעות. אלכסון גדול, שימו לב שהגוף מכוון לטלוויזיה או לטלפון כל הזמן. וכל פעם נשיפה שהברך עולה. לעצור. מנוחה. לא רע, רגל שנייה. לפתוח פיסוק, להושיט אותה רחוק, לשלב אצבעות, לקבץ בטן. צאו לדרך. אש. דריכה רחוקה. גוף נשאר כל הזמן קדימה. ברך חותכת את הגוף בחצי עיגול. מצוין. ולעצור. ג'אמפינג ג'קס, שהרגליים נפתחות הידיים מעל הראש, לא עושות את זה. סוויצ'ים, אופ, שימו לב אליי. קצת קורדינטיבי אבל עובד. צאו לדרך. אפשר תמיד להוסיף קצת עניין. בקורונה היינו משלימים עיגול שלם, נעים קדימה ואחורה תוך כדי תנועה. כל אחד ברמת הקושי והיכולת שיש לו. ולעצור. אש, טוב מאוד. קל יותר, עקבים לישבן. גם את זה אפשר בהליכה. צאו לדרך. רגל, רגל, רגל. מצוין. כל פעם להכות את הישבן. רגל מסיימת בפוינט. טוב מאוד. מצוין. טוב מאוד, שימו לב. דריכה אחורה, בעיטה גבוה. דריכה אחורה, נעל ליד. רגל ראשונה. עכשיו, אם אני רוצה להקשות, אני יכול לרדת נמוך יותר, או לבעוט גבוה יותר. ככל שהצעד שלי יהיה גדול יותר מאחורה, ככה יהיה איטי יותר. ככל שהצעד יהיה קטן יותר, העבודה תהיה קצת יותר מהירה. רגל שנייה, חברים, נראה מעולה. עושים עבודה מעולה. האחרון להיום. יד לרגל נגדית. טוב מאוד. עכשיו אנחנו נעשה את זה מעניין. כשאני אגיד לכם, נעשה ספרינט במקום. ריצה מהירה כולנו ביחד. וספרינט. לתקתק. קדימה, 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 מהר, לחתוך עם הידיים. 3. ולעצור. חברים יקרים שלי, רוצים עוד סיבוב? לחזור להתחלה? מחכה לשמוע מכם שעשיתם את זה. ביי, כל הכבוד. מה הדופק שלי? בוא נראה אם אני מצא רגע להגיע מהר לדופק שלי. 115. מסריח. ביי.